היי לכולם, הכנתי לכם מערך שיעור ונעשה אותו צעד אחר צעד. אז אנחנו מתחילות להצטייד עם משקולות רגליים, תכף נשתמש בזה. מחברים קפיץ אחד כחול, שמים קופסה לרוחב, ואנחנו מתחילים בחימום של 5 דקות. אנחנו עושות כפיפות צידיות ופיתולים. אני לוקחת בין 5 ל-6 חזרות מכל מנח. מכאן אני עוברת אל הפאפי פוז, לארטיקולציה לעמוד השדרה, ואז אני עושה את הכפיפות הצידיות והפיתולים לצד השני. יופי. אני עומדת ברוחב המיטה. כשאני פותחת את המיטה הברכיים מתיישרות, כשאני סוגרת את המיטה, אז הברכיים מתכופפות. כשאני נשארת במיטה פתוחה, אני עושה רק כפיפה ואישור בעמוד השדרה, ואז אני נשארת לניות קטנות למטה. בואו נעלה את הבר לקומה השנייה, זו לא הקומה הכי גבוהה, ונחבר משקולות לרגליים. קחו סטיקי פד ושימו אותו במרכז המיטה. הרגל התחתונה ממש צמודה אל הקופסה, גם הברך והשוק. אני מתחילה לפתוח את המיטה, ואז הרגל העליונה עולה ויורדת. אנחנו מבצעים הרחקה, ואחרי 8 חזרות נשאר לניות קטנות. מכאן אני רוצה שנוסיף מעגלים, אז אנחנו עושים סיבובים במפרק הירך, 8 חזרות לכל צד. כעת אנחנו מתחילים להוסיף פתיחה של המיטה, הרחקה ואישור של הברך. כעת נוסיף ניות קטנות מעלה. אנחנו יורדות אחורה לעמידה ולוקחות את הרצועה הרחוקה יותר ומלבישות מעל ברך שמאל, ואת הסטיקי פד מניחות ממש בחלק הכי קדמי של המיטה. אנחנו יורדות למכרע ואפילו עם ניות קטנות מטה. אנחנו מצרפות את רגל ימין למיטה, שימו לב שהעקב של רגל ימין מאוד גבוה, כל כפיפה של הברכיים ברך ימין נפתחת בטרנאוט. בסוף נשאר רק לפתיחה של טרנאוט וחזרה, ואז כשהרגל בטרנאוט נבצע ניות קטנות מטה. בואו נוסיף, כל כפיפה של הברכיים, רגל ימין תעלה ישרה אחורה ולמעלה, אפשר להניח ידיים על המותניים, וכדי לאתגר הידיים ירסלו את העורף. בסוף נשאר רק להרמה והורדה של הרגל. סוף סוף אפשר רגע לשבת, להוציא את הרצועה, אבל לא להחזיר אותה למקום. בואו נסתדר למנח הבא, אנחנו הולכות לעבוד על הזרועות. אז ברך ימין מונחת על הקופסה, וכף רגל שמאל במשענת הראש. בואו נשמור את זרוע ימין ישרה, ניקח אותה לאחור, ובחזרה נתרומם עם הגב מעלה. אחרי שביצענו 8 חזרות, נשאר רק לכפיפה של המרפק. כעת אנחנו מבצעות סוג של חתירה. אני רוצה שלאורך כל התרגילים האלה תשימו לב לשכמות שמיוצבות יחד. כעת בואו נשחיל את הרצועה הקצרה על המרפק של יד ימין. אנחנו יורדות עם הגב מטה, המרפקים נסגרים, וכשאנחנו עולות עם הגב מעלה, המרפקים נפתחים לצדדים. בואו נרד ימינה מהמיטה, ונשים את הקופסה צמוד למיטה, צמוד למסילה, והכי רחוק אחורה. על זה נניח סטיקי פד שיהיה ממש בקו הכותפות. אנחנו הולכות לשבת עליו, לקחת את הרצועה, לשים אותה על כף רגל ימין ולשכב על הגב. בואו נתחיל בצ'סט ליפט, אז בית החזה עולה ויורד בהתאמה עם הנשימה. מכאן אנחנו נתחיל לצרף גם את רגל ימין שמתיישרת עם כל עלייה של בית החזה וחזרה. יד שמאל מערסלת את העורף ויד ימין מתיישרת קדימה. רגל ימין עולה ויורדת ישרה. ממצב ששתי הברכיים כפופות, אנחנו מיישרות פעם את רגל ימין ואז את שמאל, ואז מכופפות את ימין ואת שמאל. בואו ניישר את שתי הרגליים לתקרה, הן יורדות בפלקס ועולות בפוינט, יש לנו lower and lift. בואו ניכנס אל הפרוג, אז העקבים צמודים בעונות לחוד, הברכיים מתכופפות ומתיישרות. אנחנו קמות מהקופסה ומתחילות לסדר את הקופסה למנח הבא והאחרון, אז אנחנו קודם כל נוריד את הבר עד למטה, ואנחנו הולכות להיכנס לסט של פלנקים. בואו נניח את שתי הברכיים על האקסטנשן יחסית מאחורה, ואז עם כף רגל ימין אני מגיעה למכרע.
אני מניחה את מרפק שמאל על הקופסה ואת כף יד ימין גם, וברגע שאני פותחת את המיטה לסייד פלנק, ברך שמאל תבוא כפופה אל החזה, ואז אני חוזרת חזרה באלגנטיות בדיוק כמו שבאתי. בסוף אני רוצה להישאר בניות קטנות פנימה. מהניות הקטנות חזרתי למנח ההתחלתי. אני אשאר שוב בסייד פלנק ואני רק אפתח את הברך בטרן אאוט וחזרה לאין. כל הכבוד לכם, סיימתם את הצד הראשון, ועכשיו נשאר להתחיל את הכל מההתחלה. תודה שהיית איתי בתרגול ואני שמחה להיות חלק קטן מהמסע שלך במקצוע שלנו.